היי, אני גיא חורש מחברת טארגט, והיום אני רוצה לדבר איתכם על כללי זהב לסטארט-אפיסטים בכל מה שקשור למשא ומתן עם משקיעים. כעיקרון, ההשקעה זה היעד הכי נחשף שהסטארט-אפיסט מסתכל עליו כנקודת הצלחה, מעבר כמובן לפיתוח הטכנולוגיה, פיתוח המוצר. זה היעד הנחשף. מצאת משקיע לסטארט-אפ שלך, והגעת לשלב שבו אתה מנהל משא ומתן על ההשקעה. עכשיו, יש מספר דברים שצריך להיזהר מהם, מספר דברים שצריך להיות מודע להם, זאת על מנת לבצע את כל התהליך הזה בצורה הכי נכונה. השאלה הראשונה היא, כמה אחוזים לתת למשקיע? עכשיו, הפיתוי לקבל כסף הוא מאוד מאוד גבוה, והלחץ של ה-burn rate הוא גם כן מאוד מאוד גבוה. אבל צריך מאוד להיות זהירים ולהיות מחושבים ולהסתכל כמה צעדים קדימה, מבחינת למשל כמה סבבי גיוס נדרשים על מנת לסיים את הטכנולוגיה ולמסחר את המוצר על מנת להגיע לשוק. כמה כסף נדרש עד שבאמת מתאזנים מבחינה פיננסית. משום שמכל סבב הוא דורש חלוקת אחוזים נוספת, וכל חלוקת אחוזים נוספת מדללת את ההון הראשוני. והסכנה היא בסוף להישאר עם מעט מדי אחוזים, או אפילו לאבד שליטה. נתקלתי במקרים שבהם יזמים עם רעיון טוב גייסו עוד סבב ועוד סבב, ובסופו של דבר הפכו לבעלי מיעוט בחברה שלהם, עד שהוציאו אותם לגמרי החוצה, וזה דבר שאף אחד לא רוצה. סטארט-אפ ממוצע עובר בין 2 ל3 סבבים של גיוס, ולכן צריך לתכנן מראש את אחוזי השליטה, להגדיר סוגי מניות, ואלה דברים שכדאי מאוד להיזהר בהם. נשאלת גם השאלה כמה לתת. צריך להיזהר לא לעבור את התקרה של בין 10 ל-20%, 25% גג לסבב גיוס. נשאלת גם השאלה מתי מקבלים את הכסף. עכשיו, על מנת לגדר את הסיכון, בדרך כלל המשקיע יבקש לא להעביר את כל הסכום בפעם אחת, כי אם להעביר את הכספים כפוף לעמידה באבני דרך, שסביר להניח שהוצגו בתוכנית העסקית וגם קשורים לתוכנית ה-R&D. צריך לבנות מנגנון שמייצר הלימה בין העמידה באבני הדרך ובין הקצאת המניות, כך שגם המשקיע לא יקבל יותר ממה שהוא שילם בפועל. ולכן צריך להקפיד לא להקצות מניות בראש. להקצות את המניות כשקורים אירועים שבהם עובר הכסף, כמובן כפוף למיילסטונס, ואם בעתיד יהיה צורך לשנות את המיילסטונס, ניתן יהיה לנהל משא ומתן חדש עם המשקיע. אבל חס וחלילה לא לייצר סיטואציה משפטית שתוקעת את היזם. עכשיו, ממה צריך להיזהר אם מתמחרים את הסטארט-אפ גבוה מדי? זה נכון שרוצים להגדיל את שווי החברה כדי לגייס כמה שיותר כסף ולתת כמה שפחות מניות. אבל צריך להיזהר ממה שנקרא אנטי דילול של מניות שקיבל המשקיע. היות והמשקיע מקבל מניות לפי הכסף שהוא השקיע בחברה, שתומחרה לפי שווי מסוים, והיות ובעולם הסטארט-אפים השווי הזה משקף מצב עסקי עתידי ולא מצב עסקי בהווה, המשקיע נוטל סיכון תוך תקווה שבעתיד השווי יהיה אמיתי ואף יגדל. עכשיו, אם מדובר בסבב השקעה האחרון, אין עם זה בעיה. אך ברוב המקרים, על מנת להצליח, נדרשים מספר סבבים, ובצדק. ועל מנת להגן על המניות שלהם, המשקיעים מייצרים מנגנון אנטי דילול, שהוא למעשה מנגנון הגנה ששומר על שיעור ההחזקה של המשקיע בחברה, וניתן להפעיל אותו כנגד כל הקצאת מניות בחברה, או כנגד הקצאות במחיר נמוך ממחיר ההשקעה שהוא שילם. המנגנון מייצר מצב שבו אם התקבלה השקעה בגיוס סבב ב', המשקיע של גיוס סבב א', יקבל חינם אין כסף מניות נוספות או זכויות עודפות למניות הקיימות שלו. וכאן יש מספר נוסחאות, אבל מומלץ לייצר ממוצע בין המחיר של סבב א' לבין המחיר של סבב ב'. הסכנה היא, אם קובעים נוסחה לפי הסבב הנוכחי, שאז בעצם המשקיע יגדיל את שיעור ההחזקות שלו, ומי שידולה לו היזם. צריך לטפל בדברים האלה. אלה כללי ברזל שצריך לקחת אותם בחשבון בשלב ההתחלתי, בתכנון האסטרטגיה של הגיוס. שאלה נוספת,
מתי אני אוכל לקבל את המניות שלי כיזם אם רוכשים אותי, אוקיי? אז אומרים בהייטק שהמשאב היקר ביותר בפירמה הוא המשאב האנושי. ובדרך כלל, כאשר חברה רוכשת חברת סטארט-אפ, היא מבקשת שהיזמים והמייסדים או אנשי המפתח יישארו בחברה לתקופת זמן שנקבעת מראש, כדי להטמיע את החברה הנרכשת לתוך החברה הרוכשת, בשלל אספקטים. לכן נוצר מנגנון שנקרא reverse vesting, שהוא מתנה את קבלת המניות בכך שהעובד יישאר ויעשה מה שנדרש לעשות בחברה בפרק הזמן הנדרש. זה בדרך כלל 4 שנים, אבל זה יכול להיות יותר או פחות, תלוי באופי העסק. ה-reverse vesting ליזמים קובע שהיזם צריך להישאר בחברה תקופה מסוימת ולבצע את התפקיד שלו. הסנקציה של המנגנון הזה היא אובדן המניות, כולן או חלקם, אם הוא לא עמד בהתחייבות שלו. והלוגיקה של המנגנון היא ברורה, אבל מה קורה אם החברה מיוזמתה מפטרת את העובד או מראה את תנאיו לזכאות פיטורין למשל? אז יש לאזן בין הלגיטימיות של המנגנון לנסיבות המקצועיות. צריך לוודא שתרחישים כמו פיטורין או עזיבת מקום עבודה בהסכמה מוגדרים כחריג למנגנון. שאלה נוספת, מי משלם על הוצאות משפטיות? עכשיו, משקיעים מסוימים ידרשו שההוצאות ישולמו מכספי ההשקעה. משקיעים בדרך כלל עובדים עם פירמות של עורכי דין שהם אקסקלוסיביים ויקרים, משרדים שגובים $300, $400 לשעה, ובמצב של סכסוך משפטי, המימון של ההליכים המשפטיים וההוצאות המשפטיות יבואו מכספי ההשקעה, וזה ייצר עלויות גבוהות מאוד לחברה, מכסף שנועד במקור לשימוש שוטף של החברה. אז עוד נקודה שצריך לקחת אותה בחשבון. זהו, אין חכם כבעל ניסיון, וכשיזם טורח ועובד כל כך קשה ומצליח לשכנע משקיע להשקיע בו, זה הישג של ממש. האסטרטגיה של בניית על תהליך הגיוס, המשא ומתן על הסכם ההשקעה, והבטחת הזכויות של היזם המייסד משליכים על מה שניתן להציע אחר כך לעובדים, על ההתנהלות מול הדירקטוריון, על קבלת ההחלטות בחברה, ועל הכל. אז ככל שאני לא נותן כאן ייעוץ משפטי, עדיין מבחינה אסטרטגית, אלה נקודות מאוד מאוד חשובות, שיש להם אחר כך משמעות כספית, פיננסית ואסטרטגית. אז תודה שהקשבתם, אני מקווה שהעצות עזרו לכם והן מועילות עבורכם, ואתם מוזמנים לפנות לטארגט בכל נושא, על מנת שנעזור לכם להצליח ולהגשים את המטרות שלכם והיעדים שלכם. תודה ובהצלחה.